ערב טוב לכולם. אני מתרגשת. מרגישה כמו באיזה מי שהיה ברקע דתי, אז כאילו קצת חגיגת סידור כזאת. אתה רק ברקע דתי? כן, אני ברקע דתי. וגם מאוד ניכר בספר, אני אדבר עליו עוד מעט. אני רונית רוטלוי. אני עורכת דין במקצועי. עוסקת בתחום מאוד, זאת אומרת, בכתיבה יחסית לא יותר מדי יצירתית, אבל כדי לא להשתמם למוות, אני גם כמובן כותבת. אני כותבת, אפשר להגיד, מגיל בערך 12. ואני התיידדתי עם אבי דרך הפייסבוק, סוף סוף קרה משהו טוב בפייסבוק הזה. ואנחנו הכרנו בעצם במסגרת של קבוצה של נועם חורב, של שירים, כתיבה של מזמונאות. וזהו, אבי, ספר קצת על עצמך. אז אני אבי צרש, אני ירושלמי במקור, וכיום קיבוצניק, גר ברמת רחל, שזה מי שמכיר קיבוץ, שהוא די ייחודי, שהוא בעצם קיבוץ שהוא בתוך העיר, בתוך ירושלים, אבל הוא עדיין קיבוץ שיתופי לכל דבר, עם חדר אוכל ומחמצה ובית מלון והכל, מינת חי וגני ילדים. הכרתי את אשתי לפני 14 שנה, היא ילידת הקיבוץ, ועברתי לקיבוץ. במקצועי אני מעשה עיתונאי. הייתי עיתונאי בעיתון ברשת ידיעות תקשורת כמה שנים טובות, ואני קריין רדיו. מקצועי עיתונאי וקריין רדיו. הייתי קריין בכמה תחנות, ברשת ב', ברדיו ירושלים, ברדיו קול אדומים, שזו תחנה קהילתית. ובשנים האחרונות אני עובד בקיבוץ. כל מיני עבודות, משנה עבודות כל כמה שנים. וכותב. עד לפני שנה בערך עדיין עסקתי ברדיו ומעלה אדומים, אבל אחרי 11 שנה כבר הרגשתי שכזה די, מיציתי הכל, עשיתי שם סדרות ענק על זמר עברי, ראיינתי את גדולי הזמרים, כולל שלמה ארצי ודויד ברוזה, ודיברתי עם אריק איינשטיין ויורם גאון, ראיינתי את כל הגדולים ועשיתי הכל, והרגשתי שמיציתי. התחלתי לכתוב. כבר בגיל 20, משהו כזה, ואז די נטשתי את זה למשך שנים ארוכות, כי ניסיתי נורא לחכות את גדולי המשוררים, ניסיתי לחכות את אלתרמן, שהיה המשורר הנערץ עליי, וכשראיתי שאני לא יכול להיות אלתרמן, כי יש רק אלתרמן אחד, אז די כזה התייאשתי ואמרתי אני לא יכול להיות משורר ואני לא אהיה משורר אף פעם. ואז די נטשתי את זה ופניתי לעיסוקיי הרגילים עד שנת 2011, לפני 10 שנים, שבה ראיינתי את דויד ברוזה לסדרת ענק שעשיתי עליו ברדיו, ראיינתי אותו פה בתל אביב בבית שלו, ואז נכנס לי ג'וק שאני נורא רוצה לכתוב שיר לדויד ברוזה. זה היה איזשהו חלום שלי, וכתבתי שיר שאנחנו עוד מעט נשמע אותו. שיר שנקרא געגוע, הוא היה למעשה הפזמון הראשון שלי, שיר שהוא מולחן, והלחין אותו חברי היקר קובי נזרי שיושב כאן לידינו. את קובי הכרתי ב-2012, ממש קצת אחרי שכתבתי את השיר הזה, וכשהבנתי שדויד ברוזה לא ממש מתכונן לקחת את השיר הזה, אז קובי הציע שהוא ייקח את השיר וילחין אותו וישיר אותו. זוכר איך באמת נוצר המפגש בינינו? המפגש בינינו נוצר כשהייתה אמורה להיות הופעה של דויד ברוזה במצדה, ואז אני הצטרפתי לקבוצת מעריצי דויד ברוזה בפייסבוק, שדרכה למעשה הכרתי את קובי ואת שני, שהייתה אז מנהלת הקבוצה, ועוד אנשים רבים וטובים, ואז הייתה אמורה להיות הופעה במצדה. ברוזה, והוא עלה בקבוצה איזשהו רעיון,
שאולי אנחנו, הגרעין הקשה של מעריצי ברוזה, נעלה לבמה בהופעה שלו, או בתחילת ההופעה שלו, במהלכה, ונשיר שיר. ביקום מולדת. ושיתפנו את דיוויד כמובן ברעיון הזה, והוא התלהב, הוא הסכים, ואז נפגשנו ברמת גן לעשות חזרה. החזרה היא, ראיתי את קובי לראשון. שיר התחיל בעצם, חזרתי ביקשתי לה בחר כך, אמרתי לו, שמע חבוד, יש לך כל מיני? אמרתי, כן, אני שדרה מעדיו, אני כותב שירים. מה אתה אומר? אמרתי, כן. אמרתי לו, רואי, זה כן, אני גם בדיוק עובד עכשיו על חומרים, אולי נתחיל לבוא ביחד. אמר לי, תקשיב, יש לי שיר ששלחתי לדייבן, נכון? תקן אותי אם יש משהו כאלה. כן, כן, עד עכשיו אתה... ומשום הוא לא קיבל את זה, ורציתי לדעת אם אתה תוכל אולי. אמרתי לו, רק מגניב, קדימה. אתגר, תשלח אותו אליי. ובאמת אחרי עבודה סיזיפית מאוד, נוצר שיר מקסים, שבעצם הוא השיר הראשון שלנו, שבעצם הוקלט. הוא השיר היחידי שאבי ואני יצרנו שהוא קיבל שני גרסאות שונות, גם גרסה אקוסטית, גם גרסה סופר רוקיסטית וצורחת. בעצם גם השיר הראשון... הרוקיסטית היא זו שהייתה היותר בשלה ומהודקת, והיא זו שהגיעה לרדיו, ו... השמיעו אותה ברשת ג' מלא פעמים, מנחם פרי השמיע. מנחם פרי השמיע את השיר, אז... זה היה להיט, הוא השמיע את זה כל יום. כן, נכון. השיר הזה באמת צבר שמועות, וזה היה בעצם יריית הפתיחה גם של אבי וגם שלי, שהבנו שיש שם משהו טוב, גם של שילוב של ליריקה מאוד מאוד טובה וברמה מאוד מאוד גבוהה, לצד לחן, שמאוד מאוד מותאם אל המילים של... אבי, שתבינו רק תהליך של לחן של שיר הוא מאוד מאוד מורכב, כיוון שזה לא לקחת מילים ויאללה מגניב מה שיוצא לי מראש, אלא זה לשבת עם אבי על כל שיר ולנסות לנבור פנימה של מה עומד מאחורי כל מילה, לנסות לזהות את הרגל ואת המהות ואת התוכן, ולראות באמת איפה כל מילה פוגשת את אבי. ואז באמת זה ליצור את הלחן שמותאם גם עבור הרגל של אבי, גם עבור כמובן החיבור שלי כמוזיקאי, ו... הוא מבצע של השיר, וגם שזה באמת מותאם. ונוצר שיר מקסים. געגוע. יאללה, תנגן. כן, אז בעצם עבור השיר הזה, דיברתי עם אבי בדרך שתקועה בפקקים, אז אמרתי לו שבמיוחד לכבוד הערב הזה, כי באמת רצינו לשים דגש עבור המילים, אז עשיתי לשיר הזה עיבוד מאוד מאוד אחר, מאוד מאוד שונה, במיוחד עבור הערב הזה. זה נקרא געגוע. Sai, me faz sair.
ציירים עושים מתווי פנרים אולי גם היום געגוע מודם בליבר אולי אותו אמת Yeah.